הממשלה תדון היום בהקמת יישוב על שמו של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, אשר פעם. ביחד נקדם את הגולן. תודה רבה. אנחנו ביום היסטורי, אנחנו הולכים לעשות שני דברים. א', להקים יישוב חדש ברמת הגולן, דבר שלא נעשה כבר שנים רבות, אקט של התיישבות ושל ציונות ראשון במעלה. והדבר השני הוא לכבד את ידידנו, ידיד גדול מאוד של מדינת ישראל, את הנשיא דונלד טראמפ, שהכיר לאחרונה בריבונות של ישראל ברמת הגולן. הוא המנהיג הבינלאומי הראשון שעשה זאת, הוא פשוט קרא את המסכה, הוא קרא את המסכה מעל כל מסך הצביעות הזה, שלא מכיר במובן מאליו. לכן בגין אמר, כשהעביר את חוק הגולן, שלפעמים גם את המובן מאליו צריך להגיד, והנשיא טראמפ עשה זאת גם במקרה הזה, גם במקרה הזה, כי הוא עשה זאת גם בירושלים, הוא עשה זאת בעברת השגרירות, הוא עשה זאת ביציאה מהסכם הגרעין עם איראן, הוא עושה זאת גם בעמידה איתנה כרגע, מול התוקפנות של איראן במפרץ אומן ובמפרץ הפרסי ובאזור בכלל. אנחנו גאים על כך שיש לנו את ההזדמנות גם להקים את היישוב, גם לתת כבוד לידיד גדול. כאן צעירים, Thank you, Mr. Prime Minister. It's a great honor to be here. I want to thank you for holding the cabinet meeting here and for the extraordinary gesture that you and the State of Israel are making to the President of the United States. It's well deserved, but it's much appreciated. And we look forward to working with you and with the government of Israel to continue to strengthen the alliance, the unbreakable alliance between the United States and Israel in so many other manners. נשיא טראמפ הוא ידיד גדול מאוד של מדינתנו. מנהיג שעשה דברים שלא נעשו קודם לכן והיו צריכים לעשות בתוקף הצדק והאמת. אבל לפני הכל, עוד אגע בזה, יש כאן הגשמה של החזון הציוני במיטבו. בניין ארץ ישראל הוא יסוד מוסד של חיינו הלאומיים, והגולן, נגיד זה עוד פעם, שמעו את זה טוב, הגולן היה ויהיה חלק בלתי נפרד מארצנו וממדינתנו. הגולן הוא ישראלי. יום חג ביום הזה, בנוכחות ידיד גדול של מדינת ישראל. הודות לנוכחות שלנו בגולן, נשמרים השקט והיציבות באזור, וגם בגולן מוכח, שוב, שישראל היא נכס אסטרטגי למדינות רבות במזרח התיכון. כולנו יודעים מה מתרחש בעשור האחרון כאן מעבר לגבול, ואם אנחנו לא היינו פה, מיליציות קנאיות של איראן היו פה. לא ניתן לזה לקרות אף פעם. Now, anyone who ever has visited the Golan Heights and received the tours, especially the tours from the IDF, but almost any tour, causes you to know immediately, without any requiring any great insider wisdom, that this is incredibly important territory for the State of Israel. Few things are more important to the security of the State of Israel than permanent sovereignty over the Golan Heights. It is simply obvious, it is indisputable, it's beyond any reasonable debate.
אנחנו מתרגשים, אנחנו מקווים שזה לטובת רמת הגולן ויותר ביטחון. פעם חשך שרצים להגזיר רמת הגולן וזה ממש לא רצוי שזה יקרה. עכשיו יותר ביטחון. אנחנו בוודאי מודיעים, ואני אישית, אישית, מרוצה מזה, בוודאי, שמקימים פה את היישוב חדש, על שם טראמפ.